מיכאל, תושבי מעלות תרשיחא זה כמו אנשים ששתו הרבה זמן. עכשיו בשביל גמילה לוקח גם זמן. עכשיו צריך, בגלל המצב הקשה בארץ, להתחיל הרבה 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 הסברה ולהסביר שאנחנו בכל מקרה הכי זולים בארץ. אתה מבין? ואין מה לעשות, ועד ההורים מחובתו לתת סיוע למנהל בית ספר בכל מיני נושאים מיוחדים. זה קיים בארץ. יש כאלה שמה זה 1,100, יש כאלה שגובים 3,000 ו-4,000 שקל. אני רוצה גם לציין, שלמה, שאני נפגשתי עם הרבה מנהלים ממש מהמגזר שלנו, המגזר הערבי. אנחנו נמצאים במקום מאוד טוב, אנחנו תמיד עושים השוואה בכל מה שקשור למשאבים. משאבים גם תקציביים כאילו, וגם משאבים פדגוגיים, כל מה שנותן מנהל חינוך באמת. הפורום מנהלים זה אין להם. המעקב, אני אומרת, אני מרגישה שאני שייכת לשני משרדי חינוך, שאחד זה באמת, זאת ההרגשה שמאז שנכנסתי לתפקיד. אני מרגישה שיש מעליי ממש שני משרדי חינוך שכל הזמן משגיחים, מנפטים, מכוונים, מנחים. ממש, וזה נותן גם למנהל חדש כמוני שנכנס לתפקיד ולהתמקם טוב יותר, ללכת בדרך נכונה, בכיוון נכון. זה לא מובן מאליו, זה לא נמצא בכל מקום, באמת. אנחנו תמיד ותמיד הם מקנאים בנו, כאילו באמת יש לכם כך ויש כך ויש... כן, ואני אומרת, זה ממש עם הרבה שביעות רצון שאנחנו במקום מאוד מאוד טוב. ולכן שלמה, מי שמתרגל, אם הבן שלך, אתה נותן לו לגור בבית של 5 כוכבים, קשה לו אחר כך להתרגל לבית הצנוע יותר. כן, אבל קורה מצב, קורה שמצב, שפתאום פיתרו את האבא שלו, נכון, ומצבו היה על הפנים, אז לאט לאט מתחילים להתרגל שההוצאה היא יותר קטנה. אין מה לעשות, שעזמין את שני אנשי האופוזיציה, את חליל ותנוס, שלצערי הם לא יודעים מה שקורה בעיר אחרת, אדון חליל בכל מקום אומר, בוחבוט משקיע יותר במעלות מאשר בתרשיחא, והייתי רוצה שהוא ישמע את מנהלת בית ספר, ואני יודע את זה, שתרשיחא, בתי הספר בתרשיחא, הלוואי והיו במגזר הערבי אותו דבר, הלוואי, ואני אומר את זה באהבה, כי אני הייתי יושב ראש מרכז שלטון מקומי, הסתובבתי בבתי ספר והרמתי למשרד החינוך, ואני אומר להם, חבר'ה, אני עכשיו בבית ספר, אני מתבייש שכך בית ספר במדינת ישראל קיים. בושה וחרפה איך הוא נראה, איזה לכלוך ואיזה זוהמה. ומנהלת בית ספר לא יודעת מה לעשות. ברוך השם, אתה נכנס פה לבית ספר, תענו. אתה יודע מה? הוא לא פחות ממעלות, אולי אפילו יותר ממעלות. במי תלוי? מנהלת. מנהלת, הצוות. תראה, אתה נכנס לבית, אתה רואה בית ריק, השני נכנס, שם שתי תמונות, הבית משתנה. אב הבית. כן. אברהים. ברור שאב הבית. צריך גם לא לשכוח שהמבנה עצמו ישן. נכון, נכון. אבל זה גם הושקע בשנים האחרונות. אנחנו עשינו כמיטב יכולתנו מה שזה ייראה בצורה הכי טובה, אמת. אבל אני אמרתי גם לזה שהגיע ממשרד חינוך מחלקת הבנייה. אמרתי לו, אם יש לך קשישה בת 90 ואתה עושה לה הרבה פלסטיקה, בסוף היא נשארת בת 90, אין מה לעשות. כאילו כמה אנחנו יכולים... אני חושב שהבאת המבנה למצב תקין או יותר תקין לעומת הבנייה החדשה. יחד עם זאת, בסיור זה היה פה, לזה אני חייב לציין שנייה, לזה אני חייב לציין. כל אגף הבינוי שהיה פה התרשם מאוד ממצב בית הספר, שזה לרעתנו כביכול, כי בית הספר נראה טוב, והוא מתוחזק, והתאומים שלנו שהבית הספר ישן לא עמדו פה בגלל מצב בית הספר. יכול להיות, העניין, השוואה למה שהוא מכיר, הוא יודע, הוא מכיר, הוא אמר, זה נראות יפה לפעמים, זה בעיה. תראו, כמדי שנה אנחנו מסיירים במערכת החינוך, ואני רוצה לומר לכם שעם יד על הלב יש לנו מערכת חינוך מצוינת. קודם כל, בכלל, איך הבית הזה נראה למרות שהוא ישן, איך הוא מתוחזק, רמת ההישגים, זה שאומנם אתם, אין לכם מבחני בגרות, אבל אתם מכינים את התלמידים לבית ספר.
והשנה כמה בגרות בתרשיחה? אנחנו עוברים 73, זה הישג אדיר. אותו דבר במעלות. יש לנו שני בתי ספר דתיים במעלות שהגיעו, אחד הגיע ל-92% ואחד ל-95%. זאת אומרת שגם בתרשיחה אפשר עוד להגיע. ומה זה אומר? אומר שבעשור האחרון יש צוות מורים מצוין, מנהלי בתי ספר מצוינים, מנהלים ומנהלות, ואנחנו כעירייה משתדלים לעשות את הכל, לתת מה שמשרד החינוך לא נותן. אז אני מאחל לכם הצלחה, תמשיכו להצליח, ואינשאללה שיהיה לנו שקט ושלום. שנה טובה. بنحب أقولكم إنه إحنا عم نعمل جولة على المدارس، كان في مدرسة معمولية في المدرسة، وكثير انبسطنا نسمع إنه المدرسة جاهزة لافتتاح السنة الدراسية على أتمم وجه وعلى أكمل وجه، فإحنا كثير انبسطنا نسمع هذه الأخبار، هاي التجهيزات ما إجت بشغل شل ساعة أو ساعتين. אז אני מבקש שבתרשיחא יתחילו ללמוד מכיתה א' עברית אבל אינטנסיבית. זה מאוד חשוב. אני אבוא ללמד אותם בערבית מרוקאית. אנגלית לומדים בכיתה א'? זה גם לא טוב. להתחיל ללמוד אנגלית כבר בכיתה א'. ונתחיל את זה ברצינות ונבדוק מה עושים, אם צריך לגייס כסף, לגייס כסף. צוות המורים, מחנכים, המנהלת, אנחנו שמחים להיות כאן, אני ביחד עם הסגן, ביחד ממלא מקום יורי, המנכ״ל, הנה איזה יופי של מגרש, עשינו לכם לפני מספר חודשים, אנחנו עוד מעט נתחיל לבנות למעלה אולם, שיהיה אולם להתכנסות התלמידים, ואנחנו מנסים לשכנע את משרד החינוך בכלל לפצל את בית הספר הזה, שיהיה בית ספר אחד של 250 תלמידים ובית ספר שני של 250 בשכונה הדרומית. כי בשכונה הדרומית הולכים להקים שכונה של 700 יחידות דיור, אז או שאנשי תרשיחא יקנו דירות או שאנשים מבחוץ יקנו דירות. תחליטו, עדיף שאנשי תרשיחא, נכון? אז תעשו הרבה ילדים והרבה זוגות צעירים שיבואו ויקנו פה דירות. אני מדבר על תושבי הכפר, ובדרך הזאת, בעזרת השם, תוך שנתיים וחצי, שלוש שנים, אנחנו נתחיל לבנות את בית הספר. אני מקווה שמשרד החינוך יאשר לנו. אני רוצה להודות למנהלת, לוועד ההורים, לצוות המחנכים והמחנכות, כי אתם עושים עבודה מצוינת. עצם העובדה שהשנה קיבלנו פרס חינוך ארצי, זה לא לזכותו של בוקבוק, אלא לזכותם של כולם, ללא יוצא מהכלל. זה מתחיל מהמורים, מהמנהלים. בספר התיכון תרשיחא עבר את ה-70% בגרות, הישג גדול. רק לפני כמה שנים בקושי הגענו ל-40, והיום אנחנו מטפסים לקראת 80%. אני מסיים בהצלחה רבה, שיהיה לנו שנה טובה, בתפילה שבעזרת השם שיהיה שקט, יהיה שלום. כל עם או כל תוכל. עשרים ואחד לכיתות זין נרשמו לפקיעין, ויש לנו גם תלמידה מערם שהגיעה לבית הספר. איך הם מגיעים לבד?
כן, יש כאלה שיש להם הורים כאן שעובדים ואז מסיעים אותם, וממזרע יש הסעה, שהתלמידים מגיעים עם הסעה. אז מה ש... זו אמירה מאוד חשובה שבית הספר נפתח, כאילו משהו חדש, עוד אזורים שהתחילו להיכנס לבית הספר, וזה מאוד חשוב. וכבר זה אזורים חדשים, זה כן, לא... כן, אזורים חדשים שהתחילו לזרום לבית הספר. מפסוטה הגיעו 18 תלמידים לכיתות י' והם תלמידים גם טובים, תלמידים טובים. נקווה שבעזרת השם שנה הבאה יגיעו עוד יותר. אני חושבת שהשנה יש הרבה אמירה בכל מה שקורה מתלמידים שלומדים ומנסים ל... בית ספר אחר וחוזרים לתרשיחא. זו אמירה מאוד חשובה, ואנחנו עבדנו מאוד שנה שעברה על שיווק פנימי של בית הספר ועל עבודה אינטנסיבית. וכנראה שהעבודה... שיווק פנימי. כן, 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 פנימי, מתוך הקהילה, וזה מאוד חשוב. מה שהשנה הכנסנו לבית הספר, כי אנחנו מרגישים שהשנה כבר, זהו, בית הספר התייצב כמו שצריך, צריך עכשיו להתחיל להכניס כל מיני שינויים, שזה שינויים ממש פדגוגיים ובתוך כל המערך של המגמות והבגרויות של התלמידים. אז בכיתות ז' אנחנו כל הזמן מככבים בנושא של המצוינות בתעודות הבגרות, אז לקחנו את הנושא הזה ולמדנו את זה טוב מאוד, והחלטנו שאנחנו מכניסים כיתת מופת לכיתות ז', לשכבת ז'. כיתת מופת היא כיתה למצטיינים שמאושרת על ידי משרד החינוך, ויש תוכנית מסוימת שהתלמידים מקבלים העשרה במתמטיקה. היא שייכת לאות, אני לדעתי צריך להיפגש. תקחי את ספי, שבו עם שמריהו, צריך לשבת, איך... לקדם. יש לנו כבר ישיבה שכבר... את שומעת איך בראודה הוא פשוט לוקח את חסותו את בית הספר. ואותם הנדסאים שאנחנו מדברים שהם צריכים להשלים, אני רוצה לראות באמת, כמו שהגענו להישגים בנושא של בגרות, שיסיימו בבית ספר תיכון תרשיחא הנדסאים. וזה יעשה במסגרת אורט בראודה. זה מאוד חשוב, זה יחזק אותך עוד יותר, ואת תראי שהפיצוץ של תלמידים שיבואו, הוא יהיה הרבה יותר גדול. אז אני רוצה גם למנות, גם תרשיחא, ותשתפו אותי. אז תופתע שהיום ב-12 יש לנו ישיבה עם סופי ואיתי ואני לדון בנושא הזה. מצוין. שאיתי הוא האחראי על המכללות, אורט בראודה ורמלין, שאנחנו דנים בנושא הזה, איך מתחברים בתי הספר למכללות של אורט, ואיך אנחנו גם, התלמידים שלנו, יכולים ליהנות מזה. נכון, מצוין. ושבוע הבא יש לנו עוד ישיבה עם שמריהו, לחשיבה מחודשת על שדרוג המגמות, ואיך אנחנו גם, כאורטים, יכולים ליהנות מכל הקידום הטכנולוגי ברשת, ואיך התלמידים שלנו יכולים ליהנות. היה בנושא לנכדה שלו, ודיברנו דווקא על הנושא הזה, ואני ביקשתי ממהם שיבואו לבקר בבית הספר, אני מוכנה לקבל אותם, ויבואו, יבקרו בבית הספר, ואין לנו שום בעיה, אני יודע טוב מאוד איך לעשות את הדברים האלה, על הצד הטוב. ואני רוצה גם... אין לנו מה להסתיר, להפך, יש לנו רק מה להסתיר. ואני רוצה גם להודות לכם בנושא הזה שעזרתם לי מאוד, אמת, פתרתם לי בעיה מאוד רצינית שהעליתי כל ועד מנהל, הנושא של מוזיין, הלבורנטית. שהעליתם לה למשרה מלאה, באמת זה עשה לי את כל החופש כשקיבלתי את המשרה, נפתרה הבעיה. שאר הדברים של הוועד מנהל נפתרו כל הבעיות האלה. לא, זה עדיין בטיפול. עוד לא תקבלו להם מטופל, כן. אבל ישבתי עם הגורמים המקצועיים. כן, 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 זה עדיין ב... לא טופל עד הסוף, אבל הנושא הזה שנסגר, בעיניי זה היה לי ממש, כל הזמן ישב לי. אפשר להעביר לי את השמות. כמה בערך? כי היה עם הורים. הם לא הגיעו? אני מקווה שהם לא ילדי מורים. לא. לא. לא.
אבל רנדה, אני אגיד לך מה ראש העיר אומר פה, אבל אני אגיד בשביל ידני, תהיו אתם הכי טובים. ילד לא תעצור אותו בגלל שעירות. אנחנו אמרנו שנה שעברה, הילדים צריכים לרדוף אחרינו בהורים ולא אנחנו נרדוף את זה. אתה שומע, ידידי הטוב, לא, אמרנו שאנחנו אמרנו. אתה לא יכול למנוע. היא הכי טוב. אתה לא יכול למנוע מהורה שרוצה לקחת את הילד שלו לאיזשהו בית ספר, אתה לא יכול בגלל חוזרי מנכ"ל, איזה ניסיון של עשרות שנים. תהיה אתה הכי טוב יבוא אליך. ואם הבעל חוץ, שיהיו בריאים. שורש, שורש.